אהלן כולם, הפעם משהו חשוב אך לא נחמד, לעשות פולו-אפ לקולגות, לסטייק הולדרים שאתם עובדים איתם. אין מה לעשות, אחת מהמשימות הכי חשובות שלנו זה לדחוף דברים, וקורה הרבה שדברים מחכים לאנשים אחרים, ואני התנהלתי עד היום עם כל מיני רשימות של דברים שאני צריך לקדם, ואז כל פעם אני שואל את ההוא מה קורה עם זה, ואם זה מתקדם אז או שאני שוכח או שזה סתם מעצבן לשלוח הודעה. אז פשוט בניתי איזושהי אוטומציה טיפה מתחכמת של איך לעשות את זה, אז בלי עוד הקדמות בואו נקפוץ ונראה אותה. אז בניתי את זה ב-N8N, מי שעוקב יודע שבדרך כלל אני אוהב לעבוד עם רילי, אבל חדשות הרעות של רילי סוגרים את שעריהם, אז פה במקרה הזה בניתי את זה עם N8N, השתמשתי ב-MCP שיש ל-N8N עם קלוד קוד, ואז בעצם כל מה שאתם עושים זה מתארים בשפה חופשית את מה אתם רוצים לבנות, וקלוד בונה את זה עבורכם, אולי אני אקליט איזה סרטון בהמשך. ומה שקורה כאן זה בעצם workflow שמתעורר כל יום בין ראשון לשישי ב-9 בבוקר. לא משנה, יש פה פעולה טכנית שהוא עושה מול Slack, אבל אז מה שהוא עושה זה הוא הולך ומקבל את כל השורות שיש בתוך איזשהו קובץ spreadsheet של גוגל. אז הנה השורה שאני שמתי לדוגמה, שבה יש בסך הכל 3 שדות שאתם צריכים למלא. אחד זה למי אתם רוצים להציק, ואתם יכולים לכתוב את השם פה רגיל, לא צריך מזהה ולא צריך את כתובת המייל, פשוט תכתבו פה את השם, בגלל זה צריך בעצם את הצעד הזה. ואז באיזה נושא, משהו קצר, זה לא צריך להיות יותר מדי ארוך, משפט או אפילו חצי משפט, וכל כמה ימים להציק לו, אוקיי? ואז מה שקורה זה שה-workflow רץ, אם זו הפעם הראשונה ובעצם אין תאריך פולו-אפ, אז מה שיקרה זה, בואו נריץ את זה רגע, מה שיקרה זה שהוא פשוט ייקח את התאריך של היום ויוסיף לו את כמות הימים שרציתם לעשות פולו-אפ, אז היום ה10 באוגוסט ונוסיפים 4 ימים, זה אומר שהפולו-אפ הבא יהיה ב-14 לחודש, שוב בהנחה שזה לא יוצא יום שבת, כי ביום שבת לא מציקים לאנשים, לא קטע דתי, זה פשוט סוציאלי. אז הוא הכין את זה, זאת אומרת בפעם הבאה כשנגיע ל-14 לחודש, כשהוא יתעורר, אז הוא ילך ויבדוק האם צריך להציק לבן אדם, יש פה עוד בדיקה שקורית למעשה, תכף נגיע אליה, אבל בואו בשביל הסימולציה נשים איזשהו תאריך בעבר, ואז יש לו פה הנחיה בעצם, שאם התאריך הוא היום או בעבר, אז הוא נכנס למסלול הזה, ואז בואו נראה אותו. מה שהוא עושה זה ילך ויקבל, בעצם הוא לוקח את ההיסטוריה של השיחות, ואז הוא בהתאם להיסטוריה של השיחות, הוא מחליט האם צריך להציק לבן אדם או לא, כי יכול להיות שהמשימה שאתם מדברים עליה, למעשה כבר הסתיימה, ואז אין צורך להציק לו. אוקיי, אז בואו נראה את זה רגע, איך זה קורה. אני עושה execute, והפעם, אם הכל יעבוד כמו שצריך, הוא צריך בעצם להגיע למסלול הזה. והנה ה-LLM שמחליט, והוא החליט שכן צריך להציק לבן אדם. אז קודם כל אתם תראו פה שבסלק עשיתי את זה לעצמי כדי לא באמת להציק למישהו. אז אתם תראו, זה מעכשיו. מה קורה עם ה-onboarding webinar. אוקיי? כי אני פשוט כתבתי פה 2 מילים, onboarding webinar. שימו לב שהוא גם מתעד את ההודעה. אני קצת התחכמתי ולא רציתי שזה ייראה כמו AI slop כזה. אז כל פעם הוא מציג, כאילו הוא יודע מה הייתה ההודעה האחרונה, והוא לא ישאל בדיוק אותו הדבר, הוא ישאל, יש איזושהי התקדמות, או מה קורה עם זה, או יש חדש, או משהו בסגנון הזה, סתם שיהיה נחמד לקולגות שלכם, ולא ירגישו כמו AI שמציק להם. פה הוא מתעד בעצם את ההודעה האחרונה שנשלחה מבחינת מתי זה, זה יעזור לנו בצד הזה, שבו אנחנו רוצים להביא את ההיסטוריית השיחות, אז בעצם היסטוריית השיחות היא מהנקודה הזאת, וזה בעצם מאחורי, כאילו זה מתורגם לתאריך של עכשיו, ואז במידה והתכתבנו ואומר כן לא בסדר הכל אחלה טיפלתי בזה זה סגור, אז בפעם הבאה שזה יגיע הוא פשוט יגיע לנוד הזה והוא יסמן את זה בסטטוס גמור, והוא יתעד גם למה הוא חושב שזה גמור, ואז בעצם אין צורך לעשות פולו-אפ, ואז בעצם סיימנו עם המשימה הזאת, אתם כמובן יכולים למחוק אותה, אבל הוא גם
יכול להגיע למסקנה לבד ולהעביר את הסטטוס לדן, ואז אין צורך יותר בפולו-אפ, אוקיי? אז פשוט לומר בכנות, אנחנו לא משתמשים בסלק, אז סתם שמתי סלק פה כי אני מניח שרובכם כן משתמשים בסלק, אז בניתי את ה-workflow הזה עבורכם בסלק, אבל אם הייתה בו באמת התכתבות, אז הייתם רואים באחת מהריצות שהוא מקבל את ההיסטוריה של ההתכתבות, ופה יש ב-LLM הנחיות בעצם להחליט האם המשימה הסתיימה או לא הסתיימה. אם היא לא הסתיימה, אז פשוט לג'נרט איזושהי הודעה, שוב, ששונה קצת מההודעה הזאת, כדי שיהיה נחמד. אוקיי? אז זה ה-workflow שבניתי. אתם רואים, אין פה הרבה LLM, יש פה בסך הכל לוגיקה, טיפונת לוגיקה שאומרת, אני רוצה לעשות פולאפ כל 4 ימים. אתם יכולים לעשות כל כמה ימים שאתם רוצים, בהתאם לרמת הדחיפות וכמה זה מתאים, ואז בהתאם לזה בעצם ה-workflow עובד. עכשיו, עוד דבר נחמד שעשיתי, כי לי זה נוח יותר, אז כמובן שאני יכול לבוא לפה ולהוסיף עוד מישהו, כן, וסאבג'קט וכמה ימים, אז אפשר לעשות את זה פה, אבל אני תכלס ביום יום בדרך כלל עובד בקלוד קוד, אז מה שעשיתי זה בניתי שהוא סקיל, רגע, אז אולי כדאי לפרט לפני כן, בניתי עוד workflow, שהוא בסך הכל workflow די פשוט, הוא webhook, שאפשר לקרוא לו למעשה באמצעות קריאת HTTP, ומה שהוא עושה זה הוא מקבל פרטים על משימה שאני רוצה לעשות לו פולו-אפ, ופשוט מה שהוא עושה זה שותל אותם בקובץ הזה. ומה שזה נותן לי זה שאני יכול, ובניתי סקיל שקורא ל-workflow הזה באמצעות ה-webhook, ואז אני יכול פשוט במהלך שיחה, אני לא יודע, אני פתאום מתכתב וזה, ואז אני חושב על זה פתאום שאני רוצה להוסיף משימת follow-up למישהו, אז אני בעצם עושה סקיל שלי נקרא add follow-up grow, בסדר? ומה שהוא יעשה זה הוא ישאל אותי בעצם למי אני רוצה, באיזה נושא, וכל כמה ימים, וילך ויוסיף את זה לשורה, לקובץ שהראיתם מקודם. אז נגיד שוב, ליאור אריאלי, בנושא של, לא משנה, refer friend feature, וכל 3 ימים, אוקיי? ואם הכל יעבוד כמו שצריך, אז בעצם הנה הוא מסכם, הוא שואל אותי האם לשלוח את זה, כן, שלח את זה, והוא אמור לקרוא ל-webhook עם הפרטים האלה, ולמעשה להוסיף את הפרטים האלה בשורה חדשה לתוך הקובץ הזה. אולי נראה את זה בלייב, כן? אפשר לראות פה שהתווספה שורה, ומרגע שהתווספה השורה הזאת, זהו, מאותו רגע והלאה מי שלוקח בעלות זה ה-workflow שראינו קודם, והוא יציק במקרה הזה לליאור אריאלי, אבל כמובן המטרה היא שיהיו פה השמות של הקולגות שלכם, הוא יציק להם בכל כמה ימים שנקבעו. אוקיי, אז למשל אם אני אריץ עוד פעם את ה-N10, אז אתם תראו שבעצם הוא מילא את זה עם התאריך של היום פלוס 3 ימים. אוקיי? זהו בינתיים, מוזמנים לעשות סאבסקרייב אם דברים כאלה מעניינים אתכם. אני מזכיר, מי שאין לו שרת N8 משלו, אז יש לי סרטון יוטיוב שמראה איך אתם יכולים להשיג שרת N8 משלכם חינם. אתם יכולים לראות פה, זה השרת שלי, אז אתם יכולים גם שיהיה לכם שרת כזה. זהו, להתראות בינתיים.